אז מה קורה? אנחנו בסרטון כזה, סרטון חדש שלי. דבר ראשון, קוראים לי מיכאל מסביץ', אני לא אמרתי את זה בסרטונים הראשונים שלי, אבל קוראים לי מיכאל מסביץ', והיום אני הולך לדבר על פתיחה שאני מאוד אוהב, וקוראים לה קרוקן. היא פתיחה מאוד ידועה, היא של שחור, ואני אהפוך את הלוח בגלל שיהיה יותר קל להראות ככה, אבל בכללי הקרוקן הוא בין הפתיחות הכי טובות, ואתם תגלו שאנחנו זזים עם החיילים האלה ולא עם החייל הזה, כי ושך ככה עובד. נגיד, אתם כנראה מכירים את השם גמבית המלכה מהסרט, אבל הוא ככה נראה. זה נראה שהחיילים הם פה. החיילים שלנו גם יהיו יחסית במצב דומה, אבל לא בדיוק. אוקיי, אז נתחיל עם המסע של לבן, והוא E5, כזה E4, סליחה. ואיך אנחנו מגיבים למסע הזה? אנחנו הרבה פעמים, זה האופציות שלנו בעיקר. זה רוב הפעמים מה שאנחנו משחקים לכאן, כזה שאנחנו עושים אותו הדבר, או לכאן, שזה הציציליאנית, הפתיחה הכי מוכרת בעולם, או סקנדינבית, שזה דומה לציציליאנית, רק ששכחת איזה שורה, איזה חייל אתה צריך. ואז כזה, זה אוכל לכאן. זו גם פתיחה שאולי אני אעשה עליה וידאו. אני גם מכיר אותה מאוד טוב, במיוחד את החלק הזה. גם זה כזה הולך ככה, הפתיחה. אני מכיר אותה בקיצור מצוין. אז אני רוצה להראות פתיחה שכנראה הרבה מכם, אם אתם שמעתם על הפתיחות האלה, כנראה בחיים לא שיחקתם את הקרוקן, כי זאת פתיחה שהרבה מכירים, אבל היא סופר קשה לשחק. אנשים אומרים, ואני מכיר אותה מצוין, ואני מנצח הרבה משחקים. אז כאן כתוב אפילו קרוקן דיפנס לידי וליד כל אני הולך לסמן את זה, הנה בכחול כתוב קרוקן דיפנס, ואתם אומרים לי, אתה פשוט יכול להשתלט על המרכז עם לבן, ואתה צודק, אבל זה חלק מהקרוקן. ואנחנו זזים עם החייל של המלכה שתי צעדים. צד אחד עם החייל של הרץ, שהוא זז עם החייל של המלך. שתי צעדים עם החייל של המלכה, שהוא משחק את המסע הזה. גם הרבה פעמים אני רואה שלא משחקים אפילו את זה, משחקים מסע. נגיד, אני אוהב מול הקרוקן לשחק את זה לפעמים כאן, אוכל, אז לכאן, וזה גם משחק שווה מאוד. אבל הרבה פעמים אתה תיכנס עם המסע הזה, אז לכאן, וזה הקטע של הקרוקן. יש 3 סוגים של הקרוקן. אחד, שאתה בא עם הפרש לכאן ומגן על זה ונותן לחץ על זה, שזה קוראים לזה קרוקן דיפנס פשוט, או קרוקן הגנה בעברית. או שאתה אוכל וקוראים לזה exchange variation,
למה? בגלל שאתה מחליף את הכלים. Exchange variation זה אומר כזה וריאציה שמחליפים את הכלים בקיצור. אתה אוכל לכאן, ומה שקורה, המלך של לבן מאוד פתוח, אבל מה קורה? לבן הולך לפתח את הכלים שלו בצד הזה, אז שחור לא יכול לבוא אל המלך, ואז הוא יבוא עם הכלים שלו גם לכאן. אז יעשה פה הצרחה, והקטע של שחור זה להגן רגיל. תחשבו שנגיד זה משחק שחמט ללא זה וזה, ללא שתי החיילים האלו, ושתי השחקנים שיחקו לכאן ולכאן. זה מה שזה. אפשר גם לשחק כזה דבר כזה, וגם עשה זה כזה גם ביט המלכה, רק ששכחת קודם איך משחקים אותה. ויש עוד דבר שזה לכאן, שאתה אומר אני לא רוצה להחליף, קוראים לזה Advanced Variation, מה שאומר קוראים לזה כזה Advanced Variation, זה אומר שהחייל מתקדם, כזה שזה וריאציה מתקדמת, שהחייל במקום להישאר כאן לאכול כאן ואז אוכלים, הוא זז לכאן. זה המעשאים הכי ברורים, ואז אתה יכול גם לשחק לכאן, ואז מתישהו אני אוהב לשחק לכאן, ואז מתישהו אתה פותח את המרכז, נגיד לכאן, אז לפה, אז אתה פשוט זז לכאן. מה שאתה עושה כאן זה אתה נותן לחץ על החייל, אז אם הוא אוכל אז אתה גם לוקח את החייל וגם פותח, והרבה אנשים יכולים לתקוף גם פה, אולי להיכנס. הרצים בקיצור פה ממש מטורפים. אז כמובן שיש פה גם טריקים. אני שיחקתי כבר הרבה פעמים מול בני אדם שמשחקים מולי זה, וזה לא מסע טוב. אתם אפילו יכולים לראות, כתוב כאן in accuracy. למה? כי זה לא מסע טוב. in accuracy בעברית זה לא מסע טוב, זה כזה, יש טעות כאן. מה שאתה עושה, אתה נכנס כאן מאיים על שתיהם, ואם אוכל, הם חייבים לחזור, ואז אתה יכול כבר לפתוח עם הכלים שלך בזמן שהוא רק מתחיל לפתח אותם. וזה טריק קטן שאני יכול להסביר. תראו, זה כזה נראה כאילו לבן גילה רק איך זזים עם כלים, לא איך זזים עם חיילים, וזה הבעיה, שמתישהו עד שהוא כבר משחק לכאן זה כבר מאוחר מדי, כי אנחנו זזים לפה, לכאן, הצרחה לפה, וזה כבר מאוחר מדי, אתה כבר מנצח. כן, יש פעמים שאתה שוכח לכאן ולכאן, אבל דרך אגב יש פה טריק קטן, אוכל לכאן ואז אתה יכול לאכול כאן את הפרס. כן, ואז אתה כזה לא מפסיד, ואז גם הוא צריך לחזור, ואז גם אוכל את זה, ופה שחור מנצח בקלות. מה שכן, הפתיחה הזאת היא מאוד קשה גם לאנשים. גם אפשר להסתכל על זה כפתיחה טובה, אבל אם אתה שחקן שלא אוהב מצב סגור, יכול להיות בעייתי, בגלל שאני גם טוב
במצבים סגורים וגם פתוחים, אני אוהב את זה. למה? גם זה לא כזה סגור. אם אתה רואה גם ב-Advanced Variation שזה נראה סגור כי שום כלי לא יכול להיכנס, אנחנו עדיין יכולים לשחק כאן, אנחנו עדיין יכולים לתקוף. וגם בוא נגיד סגור, אם המצב הוא סגור, הרצים שלך לא טובים. הם לא טובים, עדיף הפרשים, ופה הרצים הם מטורפים. ואז גם יש כזה לכאן, כאן. וכל זה שיחקו כבר הרבה פעמים. אפילו אני יכול להגיד שאני שיחקתי משחקים כאלה מיליונים של פעמים, וגם טובים ולפעמים הם פחות טובים. והרבה פעמים זה שווה המשחק, ואני מקווה שאם אתם משחקים את המשחק הזה זה יעזור לכם. אז ביי ביי, אני מקווה שתמשיכו לשחק מצוין ותבדקו את הפתיחה הזאת מול בוט גבוה או מישהו עם דירוג גבוה, ואתם תראו תוצאות טובות.